לחבוש את הכובע בלי עזרת הידיים. את הרעיון למשחק שלחה אורית ונטורה מתל אביב. בהצלחה. בואי טלי, תעשי את זה בפה, ככה, תעיפי את זה למעלה, תחזיקי אבל בפה, תורידי. לא, לא ילך. אה, מה לא ילך, הלך? חוכמה גדולה. אתה בעצמך חוכמה גדולה. עכשיו? נו, נראות, כך נעבר. נעבר? וואי, איזה אקרובטית. וואי, וואי, חזר. מי עכשיו רוצה? אני, גם לי יש משהו לעשות. מה זה? פטנט רשום. פטנט רשום. פטנט רשום. פטנט רשום. צאו, תן לה, תן לה. תן לה, תן לה. רגע. היא לא איזה. רוצים את הכובע. יפה. זה לא שלי, זה כמו שאתם... אין, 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 לא עלה, לא עלה. עלה, עלה. רגע, אז אני אעשה עוד פעם. תני לי עלה. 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 לא מבטא. תעשה עם רגל שמאל! כל הזמן אתה עושה ברגל ימין. יאי! כל הכבוד. כל הכבוד עיניי. למה יש עלים ואינו צומח? לספר. איך יורד פיל מעץ? הוא מתיישב על הלב ומחכה לשלכת. מלחמת עננים. ענן אריה מטייל בשמיים. רעב כזאב, הוא חושף כבר שיניים. לפתע מולו, כבשה מופיעה. וכעבור דקה בלעו נעלמה. איזה רשע, איזה אכזר, בלה כבשה כמו הייתה שום דבר. עוד הוא תופח על בטנו השמנה, והנה לפניו ציפורים בלהקה. מסכנות הקטנות, התוכלנה לחמוק, ואז מן מפלצת משונה, הגיחה במהירות מן הפינה. בכוח אדיר מתנגשים השניים. וכעבור רגע, גשם משמיים, טיפטה. מריץ' ברץ' יוצא ריץ' רץ' מציפור והיפופוטם ציפופוטם
ודף ספרי רוקד, גם הגירוק מצנפת, ומסביבו החבורה שר ורוקדת. צרצר עם הגיטרה, חרגול וחיפושית, פרפר וגנבור, הזמיר וחנרי. בספרי השמש צוחק מכולם, רוקד אני עוד נמרי אייר בכל העולם. בספרי השמש צוחק מכולם, רוקד אני עוד נמרי אייר בכל העולם. שרים במתי החורף לבוא עם גל של חור, ומרחבת שמש תחפית עונה האור. אך בספרי הקיץ נמשך לשנה, ושמש לזורחת גם כשלילה בא. בספרי השמש זוכק לכולם, רוקד אני ובמראה יורקד כל העולם. בספרי השמש זוכק לכולם, רוקד אני רוק במראה יורקד כל העולם. שלחה לנו 12 ציורים, כולם יחד מספרים סיפור על הטובים והרעים. בטוח שהמקלע הזה יביא צרות, מוטב שניקח את זה מהם. בעצם ניתן להם את זה בחזרה. אוי! אוי לי, החתולה שלי טיפסה לעץ ולא יורדת. אל תדאגי, אנחנו כבר נוריד אותה. את מגיעה? לא, רק עוד רגל והגיע. רגל אחת, בבקשה. זה היה מעשה רע מאוד. בעצם יופי, החתולה ירדה. אני אגיד לאישה, ובטוח שנקבל פרס. אתם צריכים לעזור לאנשים בצרה. כן, כפי שנאמר, עזרו לכלב צולע לעבור את הגדר. אמנם זה לא כלב צולע, אבל נעזור לו לעבור את הגדר. עזרתם לי מאוד, תראו לאן החתולה הגיעה. אולי אתם רוצים שנעזור לכם לעבור את גדר התיל? לדעתי זה לא נכון לסיים את הסיפור כשהטובים הרעים. כן, הרעים מסדרים את הטובים. מה אתם חושבים?
לדעתי, לא תמיד דווקא הטובים הם אלה שבאים על שכרם. למה דווקא בכל הסיפורים יוצא שדווקא הטובים מנצחים את הרעים? המחברים רוצים להיות כאילו חינוכיים, להראות לילדים שמשמית שטוב, הוא תמיד מרוויח בסוף, כדי שהילדים יהיו טובים. אבל לפי דעתי זה בכלל לא נכון, החיים הם לא כאלה וצריכים לתת לילדים קטנים גם קצת דוגמאות מהחיים, שידעו מה, מה הם החיים. הסיפור של ענבל רוז רצה להראות לנו מה בעצם אסור לעשות. בוא ניקח את הסיפור שראינו באמת. אם נגיד שמה שדורי אמר, שבעצם המטרה של כל סופר, או כל זה, זה להראות שהחיים דווקא הטובים הם לא אלה כל סופר, רוב סופרי הילדים. המטרה של סופרי הילדים הם להראות שהחיים דווקא הטובים, הצדיקים, הם אלה שבאים על שכרם, אז למה הראו את הסיפור הזה? או בוא ניקח ההפך, אם הראו את הסיפור הזה, אז הם רוצים להראות כאילו שגם רשעים נהנים? כן. לא, רוצים להראות את זה, רוצים להראות, שנו את זה. רוצים להראות. זהו, זאת דוגמה מהחיים, זה ככה החיים נהנים. בדיוק, הילדה שכתבה את הסיפור הזה, היא באמת, היא כנה, והיא אומרת, היא לא נותנת לילד את העולם מבואות, היא אומרת, ככה זה העולם, אין לשנות. אולי הסופר נותן להם בעצם את שתי האפשרויות, והוא רוצה לראות בעצם איך הילדים יגיבו. אם כשהוא נותן להם, כשהילדים צדיקים ולא גונבים וכל הדברים האלו, אז הוא מראה להם, אך, עכשיו אתם מרגישים הרבה יותר טוב. עכשיו הוא נותן להם את הדוגמה השנייה, והיא כשאתם גונבים, והוא רוצה בעצם שהילדים ירגישו בזה, לא לתת להם את מה הוא חושב, אלא שהם כבר יראו את זה בעצמם. גלו את זה בעצמם. לפי דעתי, הסופר הוא מסיים את הכל בשמח, כי אולי הוא מרגיש שהילדים הקטנים תמיד אוהבים את זה שהוא הטוב. ואם הוא יגמור שהרע מנצח, הם מאוד התאכזבו, הם מעדו כל כך את הטוב. ועכשיו הרע מנצח. אז ילמד אותם שבחיים שהם יהיו גדולים, אז נגיד אותו ילד קטן אחר כך יבוא והוא יראה ש... חבר שלו בכיתה הוא גנב משהו, נגיד גנב כסף, אחר כך חבר שלו קונה עם הכסף הזה דברים והוא נורא נהנה, ולעומת זאת הילד הזה, שהוא קרא סיפורי ילדים והוא נורא האמין בהם, הוא יודע לא, רק הטובים הם אלה שבאים מהשכרם, הוא רואה את החבר שלו, הרשע בעצם, שהוא נהנה. העונש של גנב זה לא עונש אפשר, לא עונש גופני של לקחו אותו לבית סוהר או דבר כזה, זה עונש נפשי. ייסורי מצפון. וחוץ מזה שהוא הולך לגנוב, יש לו את הסיכון הזה, וזה גם כן פחד, וזה גם כן איזשהו עונש. ורגע, למה שלגנב יהיו איסורי מצפון? הרי הוא רואה את זה כמין פרנסה שלו, הוא כאילו מתפרנס את זה. הוא גונב כאילו למחייתו. בגלל שהוא בכל זאת בן אדם. כל בן אדם ירגיש איסורי מצפון. אני לא חושבת שגנב, שהוא גונב, הוא רגיל לגנוב כל הזמן גונב, הוא ירגיש איסורי מצפון על איזושהי גניבה. אתה צריך להתחשב גם, אדם הוא אדם, ולכל אדם יש רגשות. עכשיו, אדם צדיק ידע שהוא לא יהיו לו איסורי מצפון, הוא לא ידאג, הוא לא יגיד, אני גנבתי ויכולים לתפוס אותי והוא שם בשקט. לעומת זאת, הרשע שהוא ידע שכל הזמן אורבים לו, הוא לא ידע לאן ללכת, לא שום דבר, הוא לא ישן בשקט, הוא ידע שהוא גנב. זה לא מוזר שהתנ"ך, שהוא בעצם... בא לחנך אותנו שכדאי לנו לעשות דברים טובים, ויש בזה המון דוגמאות שדווקא האנשים הרעים הם אלה שנהנים, אז זה די נוגד. התנ"ך זה לא ספר שכאילו מחבר חיבר אותו. התנ"ך זה קורות חיים, הם קוראים עובדות, זה קרה וזה קרה. שום דבר לא לחנך. אז התנ"ך בא לחנך אותנו, מה באמת צריך להיות? בדיוק, ספר בראשית למשל, זה עובדות, זה קרה, מקרה, זה קרה, מקרה, זה קרה. אבל בוא ניקח דוגמה אחרת. טוב, נכנעתי, לא התנ"ך. התנ"ך, בוא לא נתווכח על המהות שלו, אבל בית הספר. בית הספר, אני חושב שכולם יסכימו איתי שהמטרה שלו זה לחנך. לחנך, נכון? לחנך. טוב, אז למה אני בטוח שיש הרבה ילדים שקראו להם הרבה דוגמאות בכיתה, שדווקא אלה שצדיקים תמימים, ניגשים אל המורה ומלשינים, או כל מיני דברים כאלה, ודווקא אלה הם אחר כך מקבלים ציון יותר טוב. ולעומת זאת, ילד שסתם, נגיד פעם העתיק שיעורים או משהו כזה, הוא לא עשה את זה מתוך רשעות, הוא זה שנדפק. אז למה בית הספר, שהוא בעצם הדבר שאתה לומד בו כדי לצאת לחיים ולהיות בן אדם טוב, יש לך המון דוגמאות שבעצם גם אלה שהם רשעים נהנים. אני לא חושבת תמיד שהמורה מקבלת את זה. נאמר שאצלנו אדם מלשין על החבר שלו, אז היא אומרת לו, נו, היא לא נותנת לו עונש, אלא היא קודם מסבירה. נו, מה אתה חושב? אתה חושב שזה יפה
על שין, אתה חושב שיוצא לך מזה משהו? נכון, היא דווקא מענישה את הילד שגילה את זה, שהלשין. היא באה לחנך אותנו, היא לא באה שנהיה צדיקים תמימים ונגיד לה, הילד הזה כך עשה והילד הזה כך. רגע, רן, אני רוצה לתקן אותך. הבית ספר בא לחנך אותנו ובעצם כאילו לתרגל אותנו או ללמד אותנו שיהיה לנו אחר כך יותר קל בחיים ויותר טוב בחיים, יותר מאוחר. ולמשל, אז הבית ספר הוא בעצם צריך לתת לנו את ה... הוא גם צריך לתת לנו חלק מהניסיון חיים. כי זה גם כן חשוב מאוד לאחר כך, כשאתה בא, יש לפניך מקרים, איך עליך לנהוג ודברים כאלה. ולכן זה מה שהחיים, שלפעמים גם הרשע מקבל את חלקו, ואת חלקו מה שהוא לא היה צריך לקבל בעצם, והטוב נשאר מפסיד, זה קורה בחיים. אני חושב שכל בן אדם, בתוכי יש דברים שאני רשע, שאם הייתי עושה את זה תמיד הייתי נחשב לרשע ממש גמור, ויש דברים שאני עושה דברים שטובים, שחושבים איך הרשע הזה יכול לעשות דברים כאלה טובים. אני חושבת שכל בן אדם בתוכו הוא גם בן אדם שהוא נחשב כצדיק וגם רשע. גונזלס הוא ילד המחלק עיתונים בשיקגו. לפני שהתחיל לעבוד, לא תאר לעצמו אף פעם שעיתונים עבים וכבדים כל כך ורבים כל כך. כל בוקר, לפני שהילדים מחלקים את העיתונים, הם צריכים לאסוף את כל הדפים ולסדרם. ועליהם ללמוד לעשות זאת במהירות, כי החדשות מתחדשות כל הזמן. הנק, המעביד, הוא המהיר מכולם. אבל הוא עושה זאת כבר שנים, מאז שהיה בעצמו מחלק עיתונים. 17,000 ילדים מביאים את חדשות הבוקר לבתים בשיקגו. רוב הילדים האלה אינם מוכרחים לעבוד כך. הם עובדים כי הם רוצים לקנות לעצמם כל מיני דברים שילדים אוהבים. הם רוצים להיות עצמאיים ולעמוד ברשות עצמם. אבל לפני הבילויים באה העבודה. חלוקת העיתונים מתחילה כשהרחובות עדיין ריקים והעיר מסתורית הושקטה. וגם חוזה מצטרף למקהלת הקולות הקטנים של העיר המתעוררת. עד סוף השנה יספיק חוזה גונזלס לחלק 100,000 עיתונים להמון אנשים שונים ומשונים. לחוזה רשומים השמות של 2,000 הלקוחות שלו. כשאתה הולך ברגל 800 קילומטרים בשנה, הלוך ושוב בדרך קבועה, אתה לומד להכיר יפה את הסביבה. ואז אתה יודע מי חולה, מי בריא, מי שמח ומי עצוב. והדרך נעשית לחלק הפרטי שלך מתוך שיקגו הגדולה. ואתה לומד מי מהלקוחות רוצה שהעיתון יימסר ככה בדיוק עד מפתן הדלת. אתה גם לומד לטפל בתלונות
והרי להתלונן יודעים הכל. אבל בימים מסוימים הסיפור הוא אחר לגמרי, כי זוהי שיקגו, ושיקגו נקראת עיר הרוחות. בימים כאלה אין קיצורי דרך. כשהעיר כבר מתעוררת, חוזה מחלק 100 עיתונים בבניין האחרון במסלול שלו. כל שבוע חוזה מקבל תשלום בעד שבוע העבודה שלו. 5 מיליון אנשים חיים בשיקגו, אבל בשמחה של יום התשלום משתתפים עם חוזה רק 9 מהם. חוזה גונזלס, הנער מחלק העיתונים משיקגו, לומד בגיל צעיר כמה נעים להיות עצמאי באמת. יש ימים שבהם עוד אספר